טוב ושבוע טוב, אני פותח את ישיבת הממשלה השבועית בירושלים בירת ישראל, היום יום ראשון כ"ט בסיוון התש"ף, 21 ליוני 2020. הממשלה תדון היום בין השאר בסיוע כלכלי לעיר טבריה ובאישור העסקת העובדים ירדנים בעיר אילת. אני מתכבד להעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה בנימין נתניהו. אדוני, בבקשה. בוקר טוב. בסוף השבוע קיימתי התייעצויות בעניין העלייה התלולה בתחלואה של הקורונה. הבוקר ביקשתי לכנס ישיבה של כל המנכ"לים של המשרדים הרלוונטיים, גם של השלטון המקומי כמובן, עם ראש המל"ל וגם עם מומחים שונים שנתנו את ההערכות שלהם. הם הראו לי תחזיות שונות של גופים שונים, והתחזיות הללו כולן הן קשות. אנחנו חייבים לשטח את העקומה עכשיו. אני אכנס מחר את קבינט הקורונה ונדון שם בצעדים נדרשים לבלימת התפשטות המגפה. אני רוצה להגיד שאם לא נשנה באופן מיידי את התנהגותנו בעניין חבישת המסכות ושמירה על המרחק, אנחנו נביא על עצמנו, בניגוד לרצוננו, את השבת הסגרים. אף אחד מאיתנו אינו רוצה בזה. ולכן אני מבקש מכם, אזרחי ישראל, לחבוש מסכות ולשמור על המרחק. אנחנו במקביל עושים כל מאמץ להגיע כמובן לחיסון, זה חלק ממאמצים בינלאומיים, כולל בארץ של המכון הביולוגי, כולל השקעה שלנו בחברת מודרנה. מתקיים מרוץ מבורך, ואנחנו רוצים לקוות שמישהו יצליח בו. אבל עד אז אין לנו ברירה, אין אלטרנטיבה, אלא לשמור על מדיניות אחראית, מושכלת, כדי שנוכל להמשיך לפתוח את הכלכלה שלנו וכדי שנוכל להמשיך לנהל את החיים שלנו באופן סביר בשגרת הקורונה. תלבשו מסכות, תשמרו על מרחק. אנחנו נאמר עוד דברים בנושא הזה בהמשך השבוע. איראן ממשיכה לשקר לקהילה הבינלאומית כדי להגיע לנשק גרעיני. היום גם הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, סבא, גם סבא מבינה זאת. הדוח שלה בסוף השבוע מדבר בעד עצמו. מה שטענו במשך שנים, היום מבינים גם במוסדות הללו. הממשלה תאשר היום החלטה להאריך את המענק בגובה של עד 4,000 שקלים לבני 67 ומעלה, שהופסקה עבודתם. אנחנו מסיימים כלכלית גם לצעירים. נחליט היום לאפשר לחיילים משוחררים למשוך חלק מכספי הפיקדון שלהם לכל מטרה, בכל מועד שירצו. ההחלטות הללו הן רק חלק קטן מתוכנית הסיוע הכלכלית הגדולה שהבאנו למען אזרחי ישראל. ונעשה הכל כדי לעזור למשק להמשיך להתאושש. ואנחנו מבינים, כפי שאמרת, המזכיר, החלטה נוספת, נקצה היום למעלה מ-50 מיליון שקלים לפיתוח וקידום התיירות בטבריה. זו תוכנית שכוללת מענקים לעסקים קטנים, בניית תוכנית מקיפה לפיתוח התיירות, מתן תמריצים לשדרוג בתי המלון ותקציב לפיתוח העיר. אני מקווה שבכך נצעיד את טבריה קדימה ונעודד בה את הכלכלה וגם את התיירות. בני, בבקשה. תודה, אדוני ראש הממשלה. ברוח הדברים שלך אצטרף ואומר שהסוגיה של הכרת מועצת הנגידים בהפרות האיראניות היא מאוד מאוד חשובה ומזכירה לעולם ולנו, על פי הסדר הזה, שאיראן היא קודם כל בעיה עולמית, אחר כך היא גם בעיה אזורית שמערערת את היציבות בכל רחבי המזרח התיכון קרוב כרחוק, וכמובן שהיא גם אתגר למדינת ישראל. ההשפעה שלה בלבנון, בסיני, בעזה, מזכירה לנו שבסופו של דבר גם אתגרי הביטחון שכרגע נראים פחות בולטים נוכח האתגר של הקורונה לא באמת נעלמו, והם ישובו ויאתגרו אותנו. ובצד המאמץ שלנו להתעסק בדברים אקטואליים, אנחנו צריכים לזכור גם את הדברים האחרים. בסוגיית הקורונה, אני מבקש לומר לציבור ולכם, ברשותכם, האתגר הגדול ביותר בעיניי הוא איך מתקיימים לאורך זמן
בשגרת נוכחות קורונה. הנושא הזה ימשיך ללוות אותנו בשנה וחצי הקרובות. הוא יטריד מאוד את הציבור. המתח בין בריאות אישית, סוגיה כלכלית ברמת המיקרו, ברמת הפרט, וסוגיה כלכלית ברמת המדינה, ימשיך וילווה אותנו במהלך כל השנה וחצי, שנתיים הקרובות, אפשר שגם יותר. ולכן עלינו כממשלה מוטלת החובה להצליח לנהל בפורומים הנכונים את התשובה המאוזנת בכל מה שקשור לבריאות הציבור מחד וקיומו של המשק והכלכלה מאידך. זאת נוסחה מורכבת, ורק ואך ורק אם נצליח לקיים את השגרה הזאת נוכל להתמודד עם זה. זה מחייב הנחיות מדויקות, זה מחייב הכוונה טובה ברמת טופ דאון של הממשלה, של קבינט הקורונה, של שר הבריאות והמוסדות הרלוונטיים כלפי מטה, וזה מחייב אחריות אישית מהציבור כלפי מעלה. אי אפשר שזה יעבוד רק בצורה חד-כיוונית. אנשים לא יכולים להיות היסטריים מלמטה ולא יקבלו הנחיות מלמעלה. אנשים, זה לא משנה כמה הנחיות מלמעלה, אם לא תהיה היענות ציבורית מלמטה, הדבר הזה לא יתיישר, ולכן חשוב מאוד שהציבור בכלל ימשיך וישתף פעולה עם הנחיות שמתקבלות, על מנת שנוכל ביחד באמת לבוא עם תוכנית פעולה מאוזנת. וכמו שראש הממשלה אמר, אנחנו גם ביקרנו ביחד, ראש הממשלה, שר הבריאות ואנוכי, לפני, נדמה לי, כשבועיים במכון הביולוגי, וראינו את המאמצים שעושים בתוך ישראל, אבל לא רק בתוך ישראל, אנחנו בקשר עם גופים אחרים, על מנת לקדם את הנושא של החיסון, שהוא כמובן מאוד מאוד חשוב. ולכן לסיכום, בנושא של הקורונה, אנחנו חייבים, אסור לנו שנהיה היסטריים, כי אם נהיה היסטריים אנחנו נשתק את המשק. אנחנו חייבים להיות אחראיים ולהמשיך לקדם את ההנחיות שלנו ואת הראייה המאוזנת באופן שבו המשק יוכל לתפקד והחברה תוכל לחיות. תודה רבה.